שלום חברים, בהדרכה הקרובה אנחנו הולכים לעבור על מושג מאוד מאוד חשוב ואולי כל משקיע היה חולם על הדבר הזה, וזה איך לבנות תיק השקעות מוגן. החשש של כל משקיע מתחיל, ולא רק משקיעים מתחילים, זה מפני ירידות בתיק, מפני לאבד את הכסף, לא משנה אם זה שוק ההון או כל נכס אחר, ולכן אנחנו רוצים להבין איך בונים תיק השקעות עם הגנות, כזה שאנחנו יכולים ליהנות מהעלייה שלו, אבל לא להסתכן, לעשות מהלכים שמגנים לנו על תיק ההשקעות, ועל זה אנחנו הולכים ללמוד בהדרכה הקרובה. אז קודם כל בואו נגדיר את המושג תיק השקעות מוגן. הדבר הראשון, ואני מתחיל מלמטה, זה פוטנציאל לתשואה. באופן כללי, לקבל נכס שהוא בטוח ב100%, אני יכול לשים את הכסף בפיקדון בנקאי, אני יכול להשקיע בקרן כספית, כמובן שלא זו המטרה. המטרה שלי זה להגיע למצב שאני מרוויח הרבה. אוקיי? אז תיק השקעות מוגן לא בא לנטרל סיכונים לאפס, אלא ליצור מצב שלמרות שאני משקיע באופן שהתיק יכול להניב רווחים מאוד מאוד יפים, ויש לי פוטנציאל לתשואה גבוהה, ואני משתתף בעליות של השוק באופן כללי, אני עדיין עושה את זה בצורה נכונה. אז זה דבר ראשון. המהלך השני זה הפחתת סיכון. אנחנו רוצים לצמצם אפשרויות לירידת ערך משמעותית בסך התיק שלנו, בכלל הנכסים שיש לנו בתוך התיק, והדבר הנוסף, וזה הדבר השלישי והאחרון, שמירה על הקרן. זאת אומרת, אנחנו הרבה פעמים נרצה לראות איך אנחנו הולכים לכיוון ששומר לנו על קרן ההשקעה, זאת אומרת, סך הכספים שהשקענו, וגם אם נרוויח מעט פחות, אוקיי? וזה לא בהכרח, עוד מעט נראה שאפשר גם להרוויח אפילו יותר ממהלכים של הגנה על התיק, אנחנו עדיין רוצים לשמור על הקרן ולא לאבד את הכספים שהשקענו. אז קודם כל זה הגדרה שנבין מה זה תיק מוגן. עכשיו אני רוצה שנראה שתי אפשרויות לבחון תיק מוגן, זאת אומרת שתי אפשרויות להסתכל על הסוגיה הזאת ולפעול לאור הדבר הזה. הגישה הראשונה ליישום של תיק השקעות מוגן אומרת ללכת לכיוון אסטרטגי של ניהול התיק. מה זה אומר? שני דברים. קודם כל להתבסס על פיזור נכסים, אוקיי, להשקיע גם במניות, גם באגרות חוב, גם בנכסים אלטרנטיביים, אנחנו הולכים לעבור ולראות מה זה עוד מעט, ובנוסף שימוש בטכניקות בתוך ניהול התיק, באופי ניהול התיק, באופן שיפחית את הסיכון של התיק. זו אפשרות אחת, וזו האסטרטגיה המרכזית, אגב, שאני ומשקיעים שלי הולכים בכיוון שלה, ואני חושב שזה גם שנכון ל-95% מהאנשים באופן כללי. אבל גישה נוספת היא לכיוון של מוצרים מובנים. למי שלא מכיר, זה נקרא אגב באנגלית גם structure, אני אסביר מה זה אומר מוצר מובנה. מוצר מובנה זה איזשהו מכשיר פיננסי, שהוא בעצם יש לו מנגנון שמגן על הקרן עצמה, זאת אומרת שאי אפשר לאבד את הקרן או 95% מהקרן, משהו כזה, אבל מצד שני גם יש לו תקרה לרווח, זאת אומרת הוא מקושר לאיזשהו מדד מניות, נניח מוצר מובנה שצמוד ל-S&P 500, ואומרים לך אתה יכול ליהנות מהעליות של ה-S&P 500 עד לגובה של 6% בשנה. מה יקרה אם הוא עלה יותר מזה? זה כבר לא ילך אליך, זה ילך לבנק או למי שהציע לך את אותו מוצר מובנה, אבל מצד שני, ככה בחשבון שהקרן היא מאוד מוגנת, זאת אומרת, אם במצב שנניח השקעת ל3 שנים, ובשלוש השנים האלה דווקא ה-S&P 500 ירד, אז אתה לא הפסד את הכסף, אז זה מוצר מובנה, וזה אפשרות נוספת להסתכל על מה שנקרא תיק מוגן, אפשרות שלטעמי היא פחות עדיפה, כי אנחנו מאוד מגבילים את עצמנו בפוטנציאל הרווח, אבל היא גם כן קיימת. אנחנו הולכים להתמקד בהדרכה הזו, במה שקשור לאסטרטגיות בניהול התיק. לפני שאנחנו צוללים לעומק של אסטרטגיות ניהול תיק, של תיק השקעות מוגן, אני רוצה שנעשה הבחנה בין שני סוגים של אפיקים שיש לנו בתוך שוק ההון, שזה מניות ואגרות חוב. אוקיי? אז דבר ראשון, מניות זה בעצם השקעה בחברות כשותף. ברגע שקניתי מניות של חברה, אותן מניות מייצגות בעלות חלקית בחברה. בסדר, אני ממש שותף. אם החברה תעלה בערכה, אז כמובן ערך המניות שלי גם, ואם היא תרד בערכה, אז כך גם ערך המניות שלי. יש פה פוטנציאל גבוה יותר, זאת אומרת זה נכס שהוא בעל פוטנציאל לצמיחה ותשואה משמעותית גבוה יותר בטווח הארוך, וזה מנוע הצמיחה של התיק. זאת אומרת שאנחנו מכניסים לתיק ההשקעות שלנו מרכיב מנייתי, אוקיי, שהוא מושקע במניות, זה מנוע הצמיחה של התיק וזה מה שידחוף את התיק קדימה מבחינת הרווח לאורך השנים. החלק הנוסף, אם אנחנו מדברים על השקעה בשוק ההון, זה אגרות חוב, אוקיי? אגרות חוב זה השקעה כמלווה של כסף, אוקיי? זה גם נותן לי איזשהו רשת ביטחון. אז אם נעבור על זה בנקודות, זה הלוואה לגוף המנפיק, אוקיי? אם זה חברה פרטית, אז אני בעצם מלווה לחברה פרטית,
וזה יכול להיות גם ממשלה, אוקיי? ממשלת ישראל יכולה להנפיק אגרות חוב, ואני בעצם סוג של נותן הלוואה לממשלת ישראל, כמובן שזה הרבה יותר בטוח מחברה פרטית, ואני מקבל בתמורה לזה ריבית שהיא ידועה מראש. אוקיי, הסיכון פה הוא נמוך יותר, כי שוב, יש פה הסכם שמבטיח את הרווח, הסיכון זה בעצם במצב של חדלות פירעון, זאת אומרת שהגוף המנפיק, זה הגוף שהלוויתי לו כסף, לא יכול לעמוד בהתחייבויות שלו, פושט רגל או משהו כזה. בדרך כלל כשאנחנו בעצם הולכים למדינה, לחברות גדולות, הסיכון הזה הוא נמוך, ולכן אנחנו מסתכלים על זה כהשקעה שהיא יחסית בטוחה, ובאופן כללי זה סוג של כרית ביטחון לתיק ההשקעות, בולם זעזועים, כן, בזמן שיש ירידות בשוק המניות, החלק הזה בתיק נשאר יחסית יציב. אז זה קודם כל שני אפיקי ההשקעה שהם בסקאלה של בין סיכון ותנודתיות לבין יציבות וביטחון, הם בעצם בשתי הקצוות. אבל תיק השקעות מוגן באמת לא יכול להתבסס רק על אפיקי ההשקעה האלה, והוא חייב לכלול אפיקים נוספים כדי להיות באמת עוצמתי, וזה משהו שרוב האנשים מפספסים. אני רוצה שנסתכל רגע על הרחבת הפיזור והכנסה של נכסים נוספים למטרה של איזון, יציבות, ואני אגיד שזה גם לפעמים מגדיל את פוטנציאל הרווח. בואו נעבור על הדברים. דבר ראשון זה מזומן. אוקיי, שאני אומר מזומן, אין הכוונה מזומן בעובר ושב, אלא גם קרן כספית לצורך העניין, זה יכול להיות כסף שהוא מזומן, הוא כן מייצר איזשהו רווח, נכון להקלטת סרטון זה באזורי ה-4-4.5%, אבל זה כסף שהוא זמין, הוא נזילי. מצד אחד הוא נותן לי נזילות גבוהה לצרכים שוטפים שיש לי, שאני לא אצטרך למשוך מתיק ההשקעות הרגיל שלי, ומצד שני זה גם מאפשר לי להיכנס בפעימות יותר אגרסיביות לתיק השקעות, במצב שבו יש ירידות והזדמנויות קנייה. מה הכוונה? אם שוק המניות חווה ירידה, ועכשיו אותם נכסים שקניתי הם כביכול במחיר אטרקטיבי, ואני נכנס בירידה הזו, אני יכול לנצל את עליית הערך העתידית שתהיה אחרי הירידה הזו. אוקיי, אז מזומן הוא גם נותן לי נזילות ויציבות, והוא גם מאפשר לי סוג של ניצול הזדמנויות. אז זה הדבר הראשון, אחוז המזומן בתיק הוא מאוד משתנה, והוא גם תלוי משקיע. אז זה דבר ראשון. דבר נוסף זה נכסים אלטרנטיביים, אוקיי, נכסים אלטרנטיביים, זאת אומרת זה נכסים שהם לא חלק משוק ההון, אוקיי, נדל"ן, זהב, אני אוסיף גם ביטקוין לצורך העניין, הם מציעים יתרונות קודם כל של פיזור, והם בעלי מתאם נמוך לנכסים המסורתיים, זאת אומרת לשוק ההון. מה הכוונה מתאם נמוך? זאת אומרת שיכול להיות מצב ששוק המניות עולה, ושם יש ירידה, ויכול להיות הפוך, שפה יש ירידה ושם עלייה. בסוף מה שזה מאפשר לי זה לנתק את 100% מההון שלי מכיוון אחד ברור, שאם יש עלייה ב-S&P 500 לצורך הדוגמה במדד המניות האמריקאי, אז כל התיק שלי עולה, ואם יש ירידה כל התיק שלי יורד. לא, פה זה בעצם פיזור לנכסים נוספים, שגם בהם יש פוטנציאל לרווח, ועדיין זה לא עובד בקו ישר כמו שוק ההון בדיוק, זה מאפשר לי יציבות של סך תיק ההשקעות שלי. בנוסף יש לנו את האפשרות השלישית, שזה קרנות חוב והלוואות פיר טו פיר, ואני אסביר בערך מה זה אומר. קרנות חוב זה בעצם קרן שמאגדת מספר משקיעים שהביאו הון שישמש כהלוואה לטובת פרויקט מסוים, לצורך העניין פרויקט נדל"ני מסוים, שהיזם צריך השלמה להון עצמי לפני שהוא בעצם פונה לבנק, או אחרי שהוא פונה לבנק אם הוא צריך עוד כספים, ובעצם הוא מבקש הלוואה. זה יכול להיות גם סוג של הלוואת גישור, זאת אומרת בינתיים אני בפרויקט, ואז כשאני אתחיל שיווק ומחירה, אומר אותו היזם, אז כמובן אני אחזיר את הקרן פלוס הריבית לאותם משקיעים, אז זה בעצם אפשרות להרוויח, לפעמים אפילו עם שיעבוד על הפרויקט עצמו, ככה שזה יכול להיות גם הלוואה שהיא יחסית בטוחה לתת אותה מבחינתי כמשקיע, זה אפשרות אחת. פיר טו פיר זה מתאים גם לסכומים יותר נמוכים מאשר קרנות חוב, וזה בעצם פלטפורמות שהן מגשרות ומתווכות בין לווים למלווים. אני יכול לשים סכום של כסף, הוא מחולק ומפוזר בין הרבה מאוד הלוואות מסוגים שונים. יש חברות שהן בעצם עובדות עם כל סוגי הלוואות, יש כאלה שמגבילים לסוגי הלוואות כמו רק משכנתאות, כמובן זה חוץ בנקאי, והלוואות עסקיות לצורך העניין, שאגב זה משהו שאני חושב שהוא הרבה יותר בטוח מאשר להיות שותף בהלוואות צרכנות, כמו הלוואה לחופשה או הלוואת רכב, אבל זה כבר עניין אחר. אבל אלה בגדול אפיקי השקעה נוספים שהם מצד אחד יציבים, זה בסוף חוב, יש פה הסכם עם ריבית גבוהה, זאת אומרת כמובן שיש סיכונים, אבל מבחינת היציבות שזה נותן לתיק זה מאוד מאוד יציב, צריך כמובן לעבור לסיכונים ולוודא שזה מתאים לי,
ובנוסף זה לא פוגע ברווחיות, כי אלה אפיקי השקעה בשונה מאגרות חוב או קרן כספית או כל דבר כזה או אחר, אלה אפיקי השקעה שאפשר להרוויח בהם גם אחוזי תשואה גבוהים יותר, לפעמים גם 8-9 ואפילו 10% במקרים מסוימים. אז איך אנחנו בעצם מבצעים שילוב נכסים בצורה אסטרטגית באופן שמפחית את הסיכון? איך הפיזור צריך להיראות? אז דבר ראשון זה פיזור בין סוגי הנכסים, אמרנו בין מניות, אגרות חוב, נכסים אלטרנטיביים, קרנות, בסדר? זה סוג הנכס, התיק צריך להרכיב כמה סוגים של נכסים. פיזור נוסף זה פיזור גיאוגרפי, אוקיי? שהנכסים שלי שכל התיק בעצם מכיל לא יהיו באזור גיאוגרפי ספציפי, זאת אומרת רק במדינה ספציפית, גם אם אנחנו ישראלים ואוהבים שהכל נמצא כאן ליד הבית ולא, אנחנו לא רוצים להשקיע רק בישראל, לצורך, אנחנו רוצים אולי גם ארצות הברית, גם אירופה, אז גם השקעה במדינות שונות וגם בסקטורים שונים, אוקיי? בתחומים שונים, לא רק טכנולוגיה, לא רק בריאות, לא רק נדל"ן, אלא ממש פיזור, וגם במטבעות שונים. אנחנו נרצה לעשות את ההשקעה באופן כזה שיש לנו נכסים שהשקענו בשקלים, ויש נכסים שהם בדולרים, ככה שאם יהיה תנודות במטח, אנחנו לא נפגע מזה, והתיק, אנחנו רוצים תיק מוגן, תיק יציב, יישאר בסוג של יציבות. ודבר נוסף שצריך לשים לב אליו זה מתאם נמוך, זאת אומרת לשלב נכסים שהמתאם ביניהם, זאת אומרת הקורלציה שלהם היא נמוכה. מה הכוונה? יכול להיות, אמרנו ששוק ההון עולה ונכס כזה או אחר יורד, והפוך, אנחנו רוצים לשלב סל של נכסים שהוא לא פועל באותו כיוון בהכרח, וכשהכל עולה אז הכל עולה, וכשחלק יורד אז הכל יורד ביחד איתו. אחרי שבנינו את התיק מבחינת התמיל שלו, כדי ליצור שכבת הגנה נוספת, אנחנו רוצים לבצע משהו שנקרא איזון מחדש. בואו נסביר רגע מה זה אומר. אז איזון מחדש זה המפתח לשמירה על פרופיל הסיכון שהגדרנו לעצמנו מלכתחילה. קודם כל אנחנו מגדירים יעדים, בסדר, אנחנו קובעים הקצאה של נכסים, לצורך העניין מניות, מרכיב 60% מהתיק, אוקיי, קרן נדל"ן היא 30% מהתיק, בסדר, אנחנו בעצם בנינו את התיק והגדרנו את היעדים שלנו באופן שמתאים לפרופיל הסיכון שלנו. אממה, בסוף, אם אני מסתכל על זה עוד שנה, עוד שנתיים, עוד 3, הדברים משתנים, יכול להיות שההשקעה אחת עלתה מאוד וההשקעה אחת ירדה, ואז הנתח שההשקעה שעלתה תופסת בתיק הוא הרבה יותר מהקצאה מבחינת אחוזים, באופן המקורי שהגדרתי, ולכן השלב השני זה לעשות ניטור. אני ממליץ אחת לשנה, זה גם מבוסס על מחקר של חברת ונגארד, שהבינה שלעשות את זה אחת לשנה זה הכי אופטימלי, אוקיי? אז אנחנו רוצים לעשות מעקב אחר השינויים ביחסי הנכסים, אוקיי? אם זה מכיל יותר, זה מכיל פחות, מבחינת האחוזים שהגדרתי מלכתחילה. לאחר שעשינו את אותו ניטור וגילינו שאכן יש פער, אנחנו עושים איזון מחדש. זאת אומרת, עושים מחירה מנכסים שעלו יותר מדי ותופסים יותר מדי נתח בתיק, אנחנו ממש מושכים חלק מהכסף, ושמים לעבר נכסים שירדו בערכם ומחזקים אותם. בסדר? יש פה שני דברים, גם אנחנו לוקחים רווח ומקבעים אותו, זאת אומרת עושים מימוש של הרווח ולוקחים אותו אלינו, וגם נכסים שירדו, כנראה פוטנציאל הצמיחה שלהם עתידית הוא יותר גבוה ממה שהיה מלכתחילה, נכון? כי אחרי ירידה זו הזדמנות קנייה, אם שוק המניות ירד, אז עכשיו זו הזדמנות להיכנס, אוקיי? אז ככה אנחנו עושים איזון מחדש, ובסופו של דבר שמירה על פרופיל המשקיע שלנו, על פרופיל הסיכון שהגדרנו. עכשיו אני רוצה שנבין רגע איך אנחנו מתאימים תיק השקעות לכל משקיע, כמובן שכל משקיע צריך להסתכל על זה בצורה שונה, אז ההתאמה האישית קורית ככה. דבר ראשון זה גיל ואופק השקעה. הכוונה פה זה לטווח הזמן שיש לנו להשקיע כסף, זה אחד הגורמים הכי מרכזיים שמשפיעים על בנייה של תיק, כי אם יש לנו הרבה מאוד שנים קדימה, אנחנו נוכל להשקיע יותר בנכסים שהם תנודתיים, כי גם אם תהיה ירידה זמנית, זה לא הופך את זה לתיק השקעות שהוא לא מוגן. התיק השקעות עדיין מוגן מבחינת טווח הזמן שנותר לנו, כי טווח הזמן הזה בסבירות מאוד מאוד גבוהה, צריך להיכנס לסטטיסטיקות והכל, אבל יעלה את ערך ההשקעה חזרה. אז קודם כל להבין האם אנחנו צעירים מספיק, או גם אם אנחנו לא צעירים, אם יש לנו טווח השקעה מספיק רחב, אז זה עניין ראשון. עניין שני זה סיבולת סיכון אישית, פסיכולוגית. אנחנו רוצים להבין האם זה מתאים לנו, כי יכול להיות שיש לנו עוד הרבה מאוד שנים קדימה, אבל אנחנו מכירים את עצמנו ויודעים שאם התיק עכשיו יחווה טלטלה של ירידה של 10-20%, זה משהו שאנחנו לא בנויים לו. כמשקיעים שאנחנו אוהבים לראות את הכל יציב ובטוח, ולכן אנחנו נבנה את התיק באופן יותר יציב. אוקיי? אני אומר יציב זה לא בהכרח מוריד את הסיכון לאפס, גם בנכסים יציבים, כמו אגרות חוב, כמו קרנות חוב,
כמו פיר טו פיר, כל הנכסים האלה הם נכסים מאוד מאוד יציבים, כי אנחנו מקבלים ריבית קבועה. זה לא אומר שאין בהם סיכון, אבל כן, אנחנו לא נחווה ירידה דרמטית. הסיכונים שם הם סיכונים אחרים שצריך לדון בהם. אבל אנחנו רוצים להתאים את התיק גם לסביבות הסיכון, ולא רק להתייחס לטווח הזמן של ההשקעה. דבר נוסף, זה מטרות פיננסיות, זאת אומרת, היעדים הפיננסיים האישיים שלי, שזה באופן ישיר משפיע על בחירת האסטרטגיה. אם אני רוצה להגיע ל-X מסוים, אז אני צריך לבנות מסלול לאותו יעד, ויכול להיות שאם יש לי יעד אחר, אני בונה את המסלול באופן שונה. המסלול כמובן זה הרכב התיק, והדבר האחרון זה המצב הכלכלי האישי שלנו, והמומחיות שלנו באפיק ההשקעה. אם אנחנו במצב כלכלי רעוע, כנראה שלא נלך לסיכון מיותר, כי הכסף הזה זה לא משהו שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו לאבד אפילו זמנית, אוקיי? כי יכול להיות שבעוד X זמן אנחנו נצטרך להחזיר איזשהו חוב שיש לנו או משהו כזה. לעומת זאת מישהו שבעצם המצב הכלכלי שלו מאוד מאוד יציב, יכול לקחת קצת יותר סיכונים. אז זה בהכרח קשור למצב הכלכלי, המצב הכלכלי משפיע על בניית התיק, ודבר נוסף זה מומחיות באפיק ההשקעה. אוקיי? תיק השקעות מוגן זה תיק השקעות שנבנה טוב ושעובד טוב לאורך זמן. אחד הגורמים שיגרמו לתיק שנבנה טוב להמשיך לעבוד טוב לאורך השנים זה המשקיע עצמו ואיך הוא יתנהל בתוך התיק, איך הוא ינהל את ההשקעה. עכשיו ניהול ההשקעה זה קשור למומחיות של המשקיע. נכון, משקיע שמבין יותר יכול לנהל את התיק בצורה הרבה יותר טובה, ולכן הוא יכול לבנות את התיק באופן הזה. אני לא אבנה תיק למשקיע, אם המשקיע לא מבין אפיק השקעה מסוים, אותו אפיק השקעה לא ייכנס לתיק פשוט, אוקיי? או שאותו משקיע יחליט שהוא רוצה להבין יותר באפיק ההשקעה הזה, אבל אפיקי ההשקעה שנכנסו לתיק ההשקעות צריכים להיות כאלה שמובנים וברורים למשקיע. אז האם תיק השקעות מוגן זה משהו שמתאים לך? בוא נעשה סיכום והמלצות. אז אני אעבור רגע על החסרונות שרובם כמעט שייכים למה שנקרא מוצרים מובנים. האסטרטגיה הפחות מועדפת עליי לתיק השקעות מוגן. אוקיי, החסרונות זה פוטנציאל תשואה מוגבל שיש במוצרים מובנים. אמרנו שמוצר מובנה זה משהו שמצמיד בעצם את ההשקעה לנכס מסוים, נניח למדד ה-S&P 500, אבל מגביל אותך, יש תקרה, אתה לא יכול להרוויח יותר מזה, אבל מצד שני, הסכום ששמת, אתה לא מסכן אותו. אז כמובן, החיסרון כאן זה פוטנציאל תשואה מוגבל. בנוסף, חיסרון נוסף של תיק השקעות מוגן, כמו שהצגנו אותו, וזה שייך גם לאסטרטגיה שאני דיברתי עליה ברוב ההדרכה, זה עלויות. אוקיי, לזה שאני מפזר בין הרבה נכסים, זה מזמין עלויות נוספות, אוקיי? אם זה אנשי מקצוע ומומחים שצריכים להיכנס כאן, ואם זה עלויות הפיזור, כי הרי יש אפיק השקעה שהדמי ניהול שלהם יותר גבוהים, ויש כאלה שהם פחות גבוהים, וגם נושא המיסוי יכול להשתנות, אז לפעמים תיק השקעות מוגן הוא דורש עלויות נוספות, כמובן שבתוכנית העסקית שלנו אנחנו צריכים לוודא שהעלויות האלה מתגמדות מאוד ביחס לרווח, אבל זה חיסרון שהוא קיים. חיסרון נוסף שקיים במוצרים מובנים זה המורכבות שלהם, בסדר, זה לא משהו שחשוף לכולם, אני מניח שרובכם אפילו לא שמעתם עליהם, וסיכון, נזילות ואשראי, אוקיי, זה בעיקר במוצרים מובנים, אין פה נזילות, לרוב אני סוגר בעצם את הכסף לתקופה מסוימת, וסיכון אשראי, הכוונה שהגוף שמנפיק את אותו מוצר, אם אני עושה את זה דרך הבנק, אז יכול להיות שזה מאוד בטוח, אבל אם אני עושה את זה דרך גוף שהוא פחות יציב, אז זה סיכון אשראי, כאילו, האם בעצם אותו גוף יוכל לעמוד בהתחייבות שלו כלפיי, אז זה סיכון שקיים, הוא קיים אגב בתחומים נוספים, גם בקרנות חוב, יכול להיות שהקרן לא תעמוד בהתחייבות שלה, וגם שם יש בעיית נזילות, כי לרוב ההשקעה היא לטווח זמן מאוד מוגדר. זה אלה חסרונות. היתרונות של תיק השקעות מוגן הם כאלה, קודם כל הגנה על הקרן, אוקיי? אנחנו מאוד מאוד מוכווני מטרה להגן על קרן ההשקעה, זה לא אומר שלא נראה תנודות בכלל, אבל זה תיק שהוא יחסית יותר יציב. הפחתת סיכון, שקט נפשי, כמובן זה בא ביחד, ופיזור רחב יותר, אוקיי? אנחנו מפזרים על פני נכסים מגוונים, בעצם בשונה מתיק השקעות מוגן שרוב האנשים מה שעולה להם זה בעצם לשים את הכל בבנק, לשים בפיקדון בנקאי, לשים בקרן כספית שזה הכי מוגן, אז בתיק השקעות מוגן כמו שאנחנו הצגנו כאן מבחינה אסטרטגית, אלא המטרה היא באמת השתתפות בעליות, בסדר, אם שוק ההון עולה אנחנו מרוויחים, וגם בנכסים האחרים אנחנו מרוויחים, זאת אומרת זה תיק שביחד עם יציבות וביטחון אנחנו משיגים גם עליות מאוד מאוד יפות. אז עד כאן ההדרכה שלנו להיום. אם אהבתם את ההדרכה ואתם חושבים שתיק השקעות מוגן זה משהו שרלוונטי עליכם, אבל עדיין יש לכם איזה שהם שאלות או דברים כאלה ואחרים, אתם מוזמנים לכתוב בתגובות כאן למטה ואני אענה לכל אחד בשמחה. בנוסף אני אשמח שתסמנו לייק על הסרטון כדי לעזור לאלגוריתם להבין שכדאי לשלוח את זה לעוד כמה זוגות עיניים, ואם אתם עדיין לא מנויים לערוץ אתם מוזמנים ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב ולהעביר פעמון להכל כדי שאפילו תקבלו התראות כל פעם שעולה הדרכה חדשה. אנחנו נתראה בהדרכה הבאה.